אתה יודע להגיד למה אתה אוהב כוכבים? יש להם חוקים, איך הם מסתובבים, איך הם הולכים. אתה רואה מה קורה בעולמות אחרים, אתה מבין כמה יקר העולם הזה. אני ניר אורבך, פיזיקאי במקצועי. נפרדתי מהאישה שעשיתי איתה 2 ילדים בירושלים. הייתי רוצה מישהי לחלוק איתה את החיים. היי, קוראים לי שקד. יש לי אח שאני חושבת שיש לו אוטיזם. בן כמה הוא? 43 עוד מעט. הוא בן 43 והוא מעולם לא היה מאובחן? לא. בקלטות הישנות אנחנו נראים משפחה מושלמת עם 4 ילדים. למה בעצם אף פעם לא אמרתם לנו שנראו לא ילד רגיל? את לא יודעת אם זה נכון להלום עם האמת בפרצוף של מישהו. אותי לא מעניינות ההבחנות הפסיכולוגיות האלה. זה מתיש, מאז שאמא מתה. הוא צריך לדאוג לנכדים כל הזמן. אי אפשר להיות הכיסא גלגלים שלו. אבל אם אני לא אעשה את זה, אף אחד לא יעשה. לא רציתי לבכות. אני יודעת, אבל תקשיבי רגע. לפעמים צריך לתת לכם פשוט לקרות, כי את לא יכולה להחזיק את זה, את לא יכולה לנהל את זה. זה ממש, זה מקרי ששני הילדים של ניר יצאו לספקטרום האוטיסטי. וואו, איך זה קרה? אני גבר, מעוניין באישה. אני נראה טוב, אני יודע. מה שאני ממש זוכרת מאמא, היא כל הזמן הייתה אומרת שיש לי מזל שאנחנו נורא רגילים. מה מיוחד בך? כל אדם הוא מיוחד, לא הבנתי את השאלה.